תכתוב לי, אני ממש... יופי, שומעים, יופי, מעולה. אז אני מדברת ואנחנו נתגבר על התקלות תוך כדי, אם יהיו, לא נורא. העיקר שאני יכולה לדבר, המצגת לא חשובה. אני יותר מעניינת מהמצגת, תהיו בטוחים. יאללה, חבר'ה. טוב, אין מה לעשות, הכל לטובה, זה מה שקורה לפעמים, קורה, ואנחנו ממשיכים. אז התחלתי באמת לספר על עצמי, על ההתמודדות שלי כילדה עם אסתמה של האורך, זה היה באמת חוויה בלתי נסבלת של גירוד אינסופי, של ממש כאב ותסכול, ובאמת עם השנים, כמו שהתחלתי לומר, זה החמיר, והפך קיבל צורה אחרת של אקזמות מחרידות בידיים ברמה וואו, אני לא יודעת לתאר, אני מסתכלת היום על תמונות, אני בא לי לבכות מרוב שזה נראה מזעזע. זה אומר שאין אור בידיים, אין אור, הכל קרוע, הכל מדמם, הכל מגרד עם בועות כאלה, נורא נורא נורא, עד שהגעתי למצב שאני פשוט לא מתפקדת, לא יכולה לעשות כלום עם הידיים, לא להאמין עד כמה האור יכול לנטרל אותנו. לכאורה האור הוא איזשהו משהו חיצוני, ואתה אומר יאללה, כאילו בקטנה, אז לא, אור יכול לגרום לבן אדם לא להיות באפס תפקוד, לא יכלתי להחזיק, אני זוכרת הייתי אחרי לידה אחת, לא זוכרת של אחד הילדים, לא יכלתי להחזיק אותו, אי אפשר, הידיים כל כך שורפות שאתה לא יכול לגעת בכלום, זה הרמה. ומאז כאילו מבחינתי נושא האור זה משהו שאני הפכתי עולמות לחקור ולהבין, אמרתי אני אמצא פתרון. ובתור התחלה הלכתי לרופאים, כן? כמובן הלכתי לכל רופא אפשרי, לרופאים פרטיים ומה לא, ואחת הרופאות נתנה לי סטרואידים. אמרה לי, תקשיבי, אין ברירה, קחי סטרואידים. לקחתי. עזר, הייתי מאושרת. אחרי איזה שבועיים, שלוש, פתאום חזר לי עוד יותר. ואני אומרת, איזה קטע. והלכתי שוב, ושוב, ושוב, וכן הלאה, וכן הלאה, עד שהגעתי למצב שכל הידיים שלי היו אקזמה. באתי אליה פעם אחת, אמרתי לה, תקשיבי, דוקטור, משהו פה לא עובד. לא יכול להיות שאני באה וזה משפר, ואחר כך זה חוזר בכפולות. אז היא אמרה לי, תקשיבי לי, חמודה, אני אסביר לך משהו. כל תחום האור, אין לנו איך להעלים את הבעיה. יש לנו איך להקל נקודתית, אני אקל עלייך עכשיו אסטרואידים, הגוף שלה יתמודד, יתגבר על זה, עד שאנחנו נחפש אסטרואידים יותר חזקים וכן הלאה, ולכן זה כל פעם יגדל יותר ויותר, אין מה לעשות, אפשר רק להקל טיפה. אמרתי לה, אם ככה, נפרדו דרכנו, אין לי מה לחפש אצל הרופאים, אם זה הבעיה, אם זה מה יש לתת, אז אין לי מה לחפש אצלכם. התחלתי לחפש באמת בעוד דברים אחרים, וככה נחשפתי למוצרים טבעיים שאני עוד מעט גם אדבר עליהם, וגיליתי שיש דרך אחרת, שיש דרכים אחרות לפתור את הבעיות. אז אני רוצה קודם כל להסביר לכם איך הגוף שלנו עובד, מה קורה עם בעיות עור, ואחר כך אני אספר לכם מה אני עשיתי, ואיך היום הידיים שלי חלקות לחלוטין. יאללה, אז מה קורה? העור שלנו, יש לו הרבה שכבות. הרבה פעמים אנשים חושבים שהבעיה נמצאת בשכבה העליונה של העור, ובוא נשים משחה חמודה, וזה נראה יפה, ואז סבבה. אבל זה קצת כמו שאני אגיד לכם, קחו פצע, שימו עליו מייקאפ, ותצפו שתגידו, יאללה, אין פצע. לא, יש פצע. העור שלנו הוא מאוד מאוד עמוק, כמו שאתם רואים, יש לו המון שכבות, יש לו את האפידרמיס, את הדרמיס וההיפודרמיס, יש לנו יותר משבע שכבות של עור, אוקיי? כשהעור חולה, הוא כולו חולה. הוא לא רק למעלה חולה. ולכן גם אם שמנו משחה כמו סטרואידים לדוגמה, שמרגיעה והאור לא נראה אדום וזה יפה ונחמד, זה לא אומר כלום. המחלה נמצאת למטה, בעומק של האור, והיא עדיין חיה ובועטת. כמו שאנשים לדוגמה, הרבה פעמים אני לא אגיד מי, אוהבים להמליץ, סתם רופאים, אוהבים להמליץ, במיוחד עם ילדים קטנים, תנו להם שמן, תמרחו עליהם שמן אמול, זה יעזור כזה. נכון, אתה שם שמן. נפלא, האור, השכבה העליונה הוורודה שאתם רואים כרגע, באמת לא תהיה מת, לא תהיה אדומה, לא תהיה לא, היא כן תהיה מגרדת, היא תיראה בעין שלכם כהורים, היא תיראה נפלא. מה קורה לילד באותו רגע? נטרף. למה? כי שמתם שמן על האור שהוא גם ככה פצוע, זה מגרד, זה מטריף, וזה לא עושה כלום, זה רק נראה יפה. זה לגמרי, שמתם מייקאפ, אוקיי? אז קודם כל תזכרו שכשאנחנו רוצים לטפל בבעיית עור, אנחנו חייבים לטפל מכל הכיוונים. אנחנו מטפלים, עוד מעט אני אסביר גם על זה יותר, אנחנו מטפלים גם מלמעלה וגם מלמטה, גם מבפנים וגם מבחוץ. אז מה התפקיד של העור? התפקיד של העור בגדול, לכאורה הוא נראה כמו איבר מיותר כזה, חוץ מיופי, מה הוא נותן לנו? התפקיד של העור הוא סופר משמעותי. העור שלנו נושם, הוא סופג הכל. הרבה פעמים אנשים מופתעים שאומרים, מה, אני רק מורח חיצוני, או אני רק נוגע עם הידיים שלי בכל מיני חומרים, מה הבעיה? אני אומרת לו, היית שותה את הסן מוריץ הזה? לא. הייתם שותים את הפרי לכלים? אז למה העור שלנו יכול לגעת בזה? הרי העור שלנו הוא איבר חי, הוא איבר נושם, התפקיד שלו בעצם להגן עלינו, לשמור עלינו מכל הדברים הרעים האלה. כשאנחנו בעצם נוגעים בדברים, אנחנו
גורמים לו, עוד מעט אני אסביר מה אנחנו גורמים לו, אבל תחשבו על זה שהעור שלכם הוא איבר חי ונושם וסופג את כל מה שהוא נוגע בו, בסדר? אז בעצם אה, אה, תפקיד העור שלנו להגן עלינו, לשמור על הנוזלים של הגוף, לשמור על הטמפרטורה של הגוף, לשמור עלינו מהמון דברים. זה בעיקר התפקיד שלו, בסדר? אז מה עוד גורם בעצם? התחלתי לומר לכם שבעיית עור, אנחנו מטפלים גם מלמעלה וגם מלמטה, ולכן אנחנו חייבים, קודם כל, למנוע ממנו דברים שחונקים אותו, שמפריעים לו. העור שלנו, אם תשימו עליו עכשיו משהו כמו שאמרתי שמן, לדוגמה, אתם חונקים את העור. העור שלנו צריך לנשום, יש לו המון עקבוביות, ודרך הנקבוביות הוא נושם. למה אסתמה של העור נקראת אסתמה של העור, אטופיק דרמטיטיס? למה זה נקרא אסתמה של העור? כי בדיוק כמו באסתמה נשימתית, שאנחנו לא נושמים, נכון? בן אדם עם אסתמה הוא לא נושם, אותו דבר העור לא נושם. וכשעור לא נושם והוא נחנק, אוקיי? הוא לא יכול לתפקד. בסדר? שנייה. אה, ולכן חשוב להבין שאנחנו לא רוצים לחנוק אותו. אנחנו לא רוצים לסגור אותו, כמו שתשימו על עצמכם שקית ניילון ותנסו לנשום, אתם לא יכולים. אז ככה, כשאתם שמים על העור שלכם דברים שחונקים אותו, כמו בדי ניילון לדוגמה, שאנחנו נדבר על זה בהמשך עוד קצת, כמו כל מיני חומרים סינתטיים, כל מיני משחות, אתם חונקים אותו והוא לא יכול לנשום. כשהוא לא יכול לנשום, הוא מתחיל לבעוט לכל הכיוונים, להוציא דברים, ונראה בהתאם. ואמרנו שאנחנו לא נטפל רק בעור מבחוץ, אנחנו נטפל פה גם מבפנים. מערכת העיכול שלנו, אחד הדברים הכי חשובים בגוף. זה המערכת שעובדת אחרי הלב, זה המערכת שעובדת הכי קשה בגוף שלנו. מה שהיא עושה כל היום, היא מפרקת אוכל. ותגידו, מה הקשר? מה הקשר בין המערכת עיכול שלי, בין המעיים שלי, לעור? אתם יודעים שרוב האנשים שבאים אליי עם בעיות עור, אני אומרת להם, תגידו, מה מצב מערכת העיכול שלכם? הם מסתכלים עליי בשוק, מה הבעיה? אני באתי אלייך לבעיה שהיא קוסמטית, בעיה שהיא לא נראית יפה. מה את מדברת איתי על מערכת עיכול? ולמה? כי מערכת העיכול שלנו, העור שלנו הוא מראה למה שקורה לנו בפנים, בסדר? ולכן מערכת העיכול שלנו אחראית כל על לפרק אוכל. במצב נתון יש לנו המון המון זבל בתוך הקיבה, המון, יש לנו 2 קילו של זבל בתוך הקיבה. במצב נתון זה תוסס, זה הופך להיות, זה תוסס ומייצר רעלים. הרעלים האלה מתפזרים לנו בדם ומעוררים את העור ומגרים אותו להיות פצוע, חולה וכן הלאה. ולכן כשהרבה פעמים אומרים לכם תפחידו את המזון הזה, אל תאכלו את זה, כל מי שסבל שנים בעיות עור יודע שכבר אמרו לו אל תאכל קמח לבן ואל תאכל סוכר ואל תאכל קקאו ואל. זה נכון, זה נכון, כי כשמערכת העיכול שלנו מגרים אותה והיא עובדת לא טוב, אוקיי, או שמכניסים לה המון זבל, זה יתבטא אוטומטי בעור שלנו. אבל גם לזה יש לי פתרון, בסדר? אני לא דוגלת בלא לאכול, אני אומרת באמת. אני עם השנים ראיתי שנכון שתפוחי אדמה שומעים אותי? עכשיו שומעים, כן. עכשיו שומעים טוב? כן. חבר'ה, אני מתנצלת, אין לי הסבר לזה אפילו.
עשיתי כל מה שאפשר בשביל שזה לא יודעת. טוב, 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 אין מה לעשות, זה מה יש, ועם זה נסתדר. שנייה, אני משתפת לכם שוב את המצגת רק, והמשכנו. מקווה שלא יקרה לזה עוד תקלות, אבל לפחות זה מסתדר יחסית מהר, אז בסדר. אוקיי, אז התחלתי להגיד שבאמת אנטיביוטיקה לדוגמה, אחד הדברים שבאותו רגע שאתה מה שקורה נכון, אז היא באמת היא טיפלה בבעיה מסוימת בגוף. אבל באותו רגע היא גם שינתה את האיזון חיידקים במערכת העיכול, אוקיי? ומה שזה גרם לזה, שבאותה שנייה העור נכנס לסטרס מטורף, ובעיות העור מחמירות פי אלף. שימו לב, כולם, בדיוק מי אמרה לי שנתן לבן שלה אנטיביוטיקה, אמרה לי, אחר כך תוך יום כל הגוף שלו היה פריחה וגירודים. אמרתי, אז זה בכלל לא מפתיע, ואנשים לא מבינים את זה. נכון, אנטיביוטיקה יש לה תפקידים מסוימים, אבל היא מחלעת לנו את הקיבה. היא גומרת את כל מה שהולך, הקיבה שלנו עשויה מחיידקים טובים ורעים, והאיזון ביניהם הוא מאוד מאוד עדין. אתה מפר את האיזון, צ'לק, נהיה בלאגן. אוקיי? אז גם על זה אנחנו נדבר, איך אנחנו שומרים על מערכת עיכול יציבה. זה מאוד חשוב בשביל בעיות העור. תזכרו את זה, אנחנו בסוף אני אסביר גם למה. עוד גורמים משמעותיים לבעיות עור, לחץ נפשי. בעיות עור זה מחלה אוטואימונית, לא סתם אומרים את זה. זה קשור באופן חד משמעית למצב הנפשי, כשאנחנו בלחץ, כשאנחנו בסטרס, זה מחמיר. אבל אני יכולה להגיד לכם בתור אדם שהיום היום, אוקיי, אין לי בעיות עור, ועדיין העור שלי הוא הנקודה המוחלשת בגוף. אין פה שאלה, אם יש את הבן אדם שכשהוא בלחץ נהיה לו מעי רגיז והוא בריצה לשירותים כל היום רק מההיסטריה, ויש אדם אחר כשהוא בלחץ יהיה לו מיגרנות, ואחד אחר לא יודעת מה, אוקיי? אז אין מה לעשות, זה תמיד יהיה החלק המוחלש בגוף. שלי או של מי שסובל מבעיות עור. אבל היום, גם אם אני בסטרס וגם אם בתקופה קיצונית, העור לא יוצא, הוא לא יוצא מאיזון, אוקיי? יכול להיות בקטנה, אני אראה שמשהו בקטנה מתחיל, אני אדע איך לעצור את זה, זה לא יתפשט. וזה מגניב, לכן אני אומרת כמה שזה קשור לנפש, כשהאור באיזון והגוף באיזון, אז גם המצב הנפשי לא מוציא את האור שלנו מאיזון. ונטייה תורשתית, שזה ודאי, אני יכולה להגיד לכם שחד משמעית זה תורשתי, אני קיבלתי את זה מאבא שלי ומסבתא שלי, והילדים שלי עוד בחדר לידה, איך שאני מקבלת אותם לידיים, אני ישר אומרת, הוא אכל אותה, הוא לא אכל אותה. אי אפשר לפספס, אתה רואה אור מת או אור מבריק, זה פשוט מטורף לראות את זה. יש לי 6 ילדים, מתוכם 4 ילדים עם בעיות עור, היו עם בעיות עור, בעיות עור מאוד מורכבות, והיום כולם עם עור מדהים. אוקיי? יש לי ילדה אחת שבמצבים רגשיים מאתגרים, מתחילה כזה בקטנה, ישר אני מטפלת וזה לא מתפרץ. אוקיי. טוב, על זה דיברנו. אוקיי, מה חשוב עם סבונים? תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אותה רופאה, שכשהבנתי שאין לה מה להציע לי יותר, אז אמרתי לך, אם כבר אני הולכת לתחקר אותה כדי להבין מאיפה המחקר שלי מתחיל כדי לפתור את הבעיה הזאתי. ואמרתי לה, רגע, אז אני רוצה להבין מה הגורם, אל תתני לי פתרונות שסותמים את הבעיה, אני רוצה להבין מה השורש, אני רוצה לטפל בשורש, יש משהו בגוף שלי שמזין את המחלות עור האלה, אני רוצה להבין מה הגורם, והיא אמרה לי, תקשיבי לי טוב. בעיות עור זה אלרגיה לחומרים כימיים. נקודה. העולם שלנו מפוצץ בחומרים. גם אם לא נגענו בכלום הוא מפוצץ, מספיק שבחלל של החדר היה את המפיצי ריח האלה שכל כמה דקות עושים כזה צט ומעיפים ריח נחמד. זה מלא חומרים. מישהו לידכם שם ספרי דורדורנט וזה עף באוויר? אוקיי? זה באוויר, זה נמצא, חומרים נמצאים בכל מקום, מעבר לזה שאנחנו נוגעים בלי סוף. שוטפים ידיים פה, שוטפים ידיים שם, אלכוג'ל, כל מיני זוועות כאלה ואחרות. ויש אנשים שהם לא רגישים, שהעור שלהם עמיד יותר, יש אנשים שהעור שלהם יותר רגיש, ובאיזשהו נקודה הוא לא מסוגל להכיל את כמות הכימיקלים, לא מסוגל, כמו שיש אנשים עם אלרגיה, שפתאום בגיל 40 מתפרצת להם. למה? מה, שנים אכלת בוטנים, מה פתאום בגיל 40 יצא לך אלרגיה? למה? כי יש נקודה שבה הגוף לא מסוגל להתמודד יותר עם הרעלנים האלה, של משהו רגיש אליהם. אז אנשים שחולים בבעיות עור, זה אומר שהם אלרגיים לחומרים כימיים. אז הדבר הכי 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 בסיסי ביקום, לא להתקרב לחומרים כימיים. כל חומר שתיגעו בו, ייצר את זה מיד, אוקיי? אז הכל, זה אומר הכל, כן, זה אומר סבונים, זה אומר שמפו, זה אומר קרמים, זה אומר, זה פשוט אומר הכל. בהתחלה, כשאני ככה ניסיתי, קודם כל הפסקתי לגעת בהכל, ממש, בהכל, הכל, לא נגעתי בכלום, ברמה שכשחפפתי, חפפתי עם כפפות על הידיים, כי ראיתי שכל פעם שאני חופפת, הרי שמפו זה כמעט כמו סבון כלים, ברמה של הסרת שומנים שלו, הוא ממש חזק. ראיתי שהעור שלי שורף אחר כך, כאילו נגעתי בחומר להסרת שומנים, זה היה הרמה של השריפה, ועד כמה העור שלי אחר כך היה מדולק ונוראי, ובאמת פשוט לא נגעתי בכלום.
וזה מה שאני אומרת גם לכם. קודם כל, לא לגעת בשום סבון, בשום חומר שהוא לא טבעי. כן, נכון, זה מאתגר, אבל תחשבו על זה שנייה, שאם קודם כל נפסיק להרעיל את העור שלנו, תחשבו שיש פה איזשהו פצע שאנחנו מנסים לרפות אותו, אבל כל פעם שופכים לבפנים אה, חומצה, זה הרמה גורם לו לצוס ולצוס ולצוס, ואז כאילו, גם אם הוא רוצה להתרפות, או גם אם חיזקנו את הגוף, או גם אם ניסינו להתקדם, אי אפשר יום יום יום. אנחנו הורסים אותו, אנחנו פשוט מכניסים ופותחים את הפצע שוב ושוב ושוב ושוב. ולכן, לא נוגעים. לא נוגעים, עוד מעט אני אסביר לכם מה עושים, כי הרי אנחנו צריכים להתקלח ולשטוף ידיים. אז מה עושים ועם מה כן נוגעים? אה, אוקיי. אז הסור מרע שלנו זה קודם כל להפסיק לגעת בדברים שמחמירים את הבעיה. ונמשיך. עוד דבר, אמרתי לכם שהעור שלנו הוא איבר נושם, נכון? ולכן כל ביגוד שהוא לא טבעי, שזה לא כותנה, או היום, דווקא היום המגוון הוא יותר גדול. כשאני הייתי ילדה, אני לא אשכח את זה, הייתי בוחרת בגדים, הייתי הולכת עם אמא שלי בחנות, לא הייתי מסתכלת על הבגד אפילו. הייתי עוברת ככה עם היד, מדפדפת על כל הבגדים, מה שהייתי מרגישה שהוא בד נעים, הייתי יוצרת עליו את זה, ואז מסתכלת אם הוא גם יפה, אבל זה לא עניין אותי. רציתי שזה יהיה כותנה, כי בשנייה שאני הייתי שמה בגדים כמו סינתטי או פוליאסטר, או וואי, אני זוכרת שפעם אמא שלי ניסתה לשים לי גרביונים, זה היה פשוט נורא, זה נורא. אתה מרגיש כמו שאתם מרגישים שאתם שמים שקית על הראש, ואתם מרגישים את הלחות הזאת, ואתה כאילו מרגיש שכבר רטוב לך, כאילו מחוסר חמצן כזה, והכל לח כזה, ככה האור מרגיש, ככה, כאילו, באמת, אנשים רואים אותי, עכשיו, אתם יודעים, שיא החורף וקפוא, אני מסתובבת בחוץ בלי גרביונים, או בלי טייץ, ואנשים מתעלפים, כאילו, מה נסגר? לא קפוא לך, את לא נורמלית. ובפלג גוף העליון אני עם מעיל ועם הכל, אבל הרגליים כלום. למה? כי לא קר. העור הוא כל כך לא נושם, וחם לו בגלל למרות שהעור שלי היום בריא לגמרי, הוא עדיין לא מסוגל להתמודד עם דברים שיחנקו אותו, הוא חייב אוויר כל הזמן. אם האוויר קר זה אפילו עוד יותר טוב. ולכן אנחנו לא סוגרים את העור בשום דבר שחונק אותו, רק בדים נושמים. מה שלא נושם לא מתקרב. שוב, אנחנו קודם כל, לפני שאנחנו מדברים על איך לרפות את העור, אנחנו צריכים לדבר על איך להפסיק לפגוע בו. אוקיי, על החלק פה שמדובר באמת על נגעים שמחמירים וצריך אנטיביוטיקה אסטרואידים, אני מדלגת כי זה באמת מקרה קיצוני, ואני חושבת שזה רק עם תינוקות ממש, אבל אם לא, לחלוטין עדיף לנסות להתמודד בכל דרך. אז אני רוצה ככה קצת להראות לכם תמונות באמת של לקוחות שלנו, שהשתמשו באמת בדברים שאני יודעת אמליץ עליכם עליהם גם, ובואו תסתכלו. לבד תראו את הילד המהמם הזה, מסכן אני רואה את זה, בא לי לבכות. תראו מה קרה לו ברגל. אתם רואים פה את המצב הזה? יש פה בעיית עור, אוקיי? יש לו אסתמה של העור שלכאורה, זה לא מחלה מחרידה. אבל מה קרה פה? זה גם כבר הזדהם, וזה מדולק ברמות על, כי כל בעיית עור זה דלקת. יש מתחת דלקת במובן מסוים, דלקתי, וכאן זה הגיע להחמרה מאוד גבוהה, גם בגלל זיהום, אין פה שאלה שהעור כבר הזדהם, וגם כנראה טיפול לא נכון, ושימו לב בתמונה ליד, איך הרגל שלו יפה. אותו ילד, בדיוק. איך זה קורה? אני עוד שנייה מסבירה לכם. גם פה בצד ימין אתם רואים ילד עם פסוריאזיס, אפשר לראות את ההבדל, זה היה תהליך, זה לא היה ביום אחד, אבל היום הוא בריא לחלוטין. אני יכולה להגיד לכם שהבן שלי לדוגמה, היה לו אסתמה של עור על הפנים, שזה נורא, כי זה אומר שאת מסתובבת ברחוב וכל שניה עוצרים אותך. והוא לא הרשה לי למרוח לו שום דבר. כלום, הוא לא הרשה לי חוץ מלהחליף לו סבון, ודאי שהחלפתי, ונתתי לו רק טיפול פנימי, רק החלטתי לנקות את הגוף שלו מבפנים, לאזן אותו מבפנים, והאמנתי בזה שאם הגוף יהיה מאוזן, הוא יצטרך להתגבר על זה. וזה היה מדהים לראות איך בהדרגה הוא הפסיק להתגרד. ופתאום אני קולטת שהוא כבר לא קם בבוקר וכל הפיג'מה שלו דם, אלא כזה אומר שהוא כבר לא מתגרד, ולאט לאט העור שלו נהיה יפה וחיוני, והיום העור שלו מהמם, ובדיוק השבוע אומר לי, אמא, פתאום חשבתי על זה. תכלס, אם לא היית מטפלת בי עם הדברים שלך, הייתי עד היום עם בעיות עור, היום הוא בן 14. אז אמרתי לו, כן, כי הוא אומר לי, תקשיבי, יש לי את העור הכי יפה בבית. אמרתי לו, אתה צודק, יש לך עור ממש בריא, עור חיוני כזה, יפה, כאילו הוא שם קרם, כאילו זה ממש ממש יפה. וזה מדהים, מבחינתי, זה הדבר הכי מרגש בעולם, כי אני אומרת, אני סבלתי 30 שנה, איזה כיף לו, איזה מתנה זה, שזה נחסך ממנו, שהוא היום לא סובל מבעיות עור יותר, כאילו, וואו. טוב, זה ככה עוד תמונות אני מדלגת. גם פסוריאזיס, פה אתם יכולים לראות יבלות ויראליות, זה קצת פחות בעיית עור, אבל זה גם בקלות ממש נעלם.
פה אתם רואים תמונה ממש משמעותית, אפשר לראות גם שוב ילד עם אסתמה של העור בפנים, לדעתי היא גם התפתחה לפטריה, הרבה פעמים בעיות עור פטריות אוהבות להתלבש עליהם ולחגוג עם זה עוד קצת, ותראו את ההבדל, זה הבדל של שבוע בין תמונה לתמונה, כן? איך כמה אדום בהתחלה, תמונה לא כזאת איכותית, אבל לא נורא, ואיך אחר כך כבר אין דלקת, שימו לב שבתמונה באמצע כבר אין דלקתיות, אבל יש פה עור פצוע שצריך לטפל בו, והתמונה האחרונה אין אפילו אדמומיות. הוא עוד יבש העור והוא עוד יצטרך מריחות עד שהעור יחזור לעצמו, אבל בדלקת טיפלנו שזה הכי חשוב, כי הדלקת היא זאתי שמייצרת עוד ועוד. אמ, טוב, יש פה עוד ככה תינוק בבטן שרואים גם עם אסתמה של העור, גם למעלה אפשר לראות ממש בכפלים שלה, תמיד אסתמה של העור היא תמיד מתחת לכפלים של הברכיים, ידיים וכאלה, למעלה שוב יש פה עוד קצת יבלות, זה קטע. שיתופים מלקוחות אתם יכולים לראות, הנה אני עם פסוריאזיס כ-20 שנה לפני כשהתחלתי את השימוש המוצרים, ניסיתי כל דבר אפשרי, ממש לא הייתה הקלה או שיפור משמעותי, להפך זה הלך והחמיר. ברוך השם, מאז שהתחלתי את השימוש במוצרים, הרגשתי וראיתי שיפור מדהים, עד כדי כך שברוב המקומות הוא פשוט נעלם, ממליצה בחום. מה שלומך? שלומי מעולה, רוצה להגיד לך שכבר לא מגרד לי יותר, והמשכתי להתמיד, אני מרגישה הרבה יותר טוב, והעור שלי מאוזן. הייתי שמחה לשמוע ולהבין איך לעשות תהליך שימור כדי שלא ישוב חלילה. קיצור, אתם יכולים לקרוא, נראה לי אתם יודעים לקרוא. אה, אבל מהמם, בקיצור. הנה, פה מישהי כתבה, "היי, מה נשמע, איך הולך עם הקרם והסבון? מקפידה בערך כבר שבוע וכבר יש שיפור. שתדעו לכם, במיוחד עם ילדים קטנים ותינוקות, אבל גם כמבוגרים, עצם ההחלפת סבון היא כבר משפרת. כבר אתם תצאו מהמקלחת ולא יגרד לכם ולא ישרוף. אני זוכרת את עצמי שבהתחלה, כל מה שהיה שורף לי הייתי הולכת לשטוף ידיים עם הסבון, מרוב שהסבון, בגלל שהוא סבון טבעי, שבריא לעור שלנו, זה היה פשוט מרגיע לי את העור, שזה מטורף. אז כן, כבר התחלה ממש רואים הבדל מעצם ההפסקה של להרעיל את העור על ידי סבונים רעילים. אז אוקיי, איך בעצם הושגו כל התוצאות המרשימות האלה? אז כמה דברים אני רוצה להסביר לכם. אנחנו בעצם מתעסקים במוצרים שהבסיס שלהם הוא אלוברה. אז אלוברה אתם מכירים ואתם רואים די עזבו אותי מאלוברה, בכל דבר דוחפים איזה טריק שיווקי אלוברה. בטישו דוחפים לנו את זה, די כל דבר כתוב עם אלוברה, ואני כאילו כל פעם מגלגלת עיניים שאני רואה את זה. כי חוץ מהצבע הירוק, בואו, איזה אלוברה יש בזה בדיוק. אז אני רוצה לספר לכם רגע על אלוברה שאתם לא מכירים, אוקיי? אלוברה רגע ממקום אחר. אלוברה זה צמח מדהים שבורא עולם ברא אותו, יש לו תכונות מטורפות, יש בעולם 300 זנים של אלוברה, ויש אלוברה אחת שנקראת ברבדינס מילר, שהיתרון שלה שהיא מכילה 200 רכיבים שחיוניים לגוף האדם, אוקיי? אלוברה, אתם יודעים, היא כבר כל הרפואה הטבעית מתעסקת איתה המון, זה צמח מדהים, ואני רוצה רגע להסביר לכם מה היתרון שלה. בעצם אמרנו שלאור יש המון המון שכבות, נכון? אז הרבה פעמים מה קורה? אנחנו שמים משהו שהוא חיצוני. זה לא חודר, זה חודר שכבה אחת. כשאלוברה, בגלל שיש לה התאמה מושלמת לגוף, הגוף שלנו מקבל אותה באופן מושלם, אוקיי? לדוגמה, תיקחו ברזל, לרוב הוא לא נספג לכם ברזל כימי. כשאתם לוקחים משהו שהוא טבעי, תאכלו חסה או תאכלו בשר, וואלה, איך זה נספג? למה זה נספג? כי באמת כשהרכיבים הם מותאמים לגוף שלנו, הגוף סופג אותם מצוין. כשהרכיבים לא מתאימים, הוא מתנגד אליהם. זה לא מתאים לו, זה לא עובד על אותו חומר בכלל. זה כמו מים ושמן. שמן. זה לא יאסור כמה תערבבו, זה לא ייכנס למים, נכון? ככה זה, חומרים כימיים, זה הרמה, כאילו כל מה שהוא לא מותאם לגוף שלנו, זה הצורה, הוא ממש לא יכול להיכנס ולהתערבב. לעומת משהו כמו, אני מנסה לחשוב משהו שבקלות מתערבב עם מים, לא עולה לי כרגע. דברים שהם באמת יותר, תסרטו לימון לתוך מים, הוא נטמע מאוד יפה בתוך המים. למה? כי הוא מותאם לו במבנה שלו. אז אלוברה במבנה שלה מותאמת לגוף שלנו, ולכן הגוף שלנו סופג אותה לחלוטין, ולכן כשאנחנו מורחים אותה על העור, היא חודרת את כל שכבות העור. זה מטורף. אני יכולה להגיד לכם שאני הייתי בעבר קוסמטיקאית, ולמצוא תכשירים שנכנסים את כל שכבות העור זה החלום. זה החלום של כל קוסמטיקאית לחלוטין, כי אז אתה יכול בעצם לרפות את העור. ואין, אתה יודע שהמוצרים הכי חזקים חודרים לך 2-3 שכבות, לא מעבר לזה. אמ, אז רגע, זו נקודה חשובה שתבינו למה אנחנו מתעסקים על אוברה, כי היא עוברת את כל שכבות העור וכי הגוף מקבל אותה באופן מושלם. אלוברה עוזרת להמון המון דברים, אני לא אתעכב על זה כי זה באמת לא הנושא שלנו הערב, אתם יכולים ככה לקרוא זריז, באמת יש לה תכונות מדהימות, יש עליה מחקרים שהיא עוזרת למגוון מחלות, באמת צמח מדהים שאני נחשפתי אליו יותר ויותר בשנים האחרונות והבנתי כמה פלאים הוא יכול לעשות. אז מה יש לנו עוד בצמח הזה? ויטמינים, חומצות אמינו, מינרלים,
הוא אנטי-בקטריאלי, הוא אנטי-פטרייתי, שזה משמעותי, מונע דלקות, עוצר כאב, דימום, גירודים וכן הלאה. למה אני אומרת לכם? כי זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעור שלנו. כי כשיש לנו מחלת עור, יש בה בהחלט דלקת, יש לה בהחלט גירוד, יש לה בהחלט הרבה הרבה דברים, שלכן האלוברה עושה פלאים. אז רק שתבינו, אז תגידו, אוקיי, אני יכולה לקחת אלוברה, יש לי בארון אלוברה, לא ידעתי שאלוברה תעלים לי את הפסוריאזיס. ואז אני אצחק ואגיד לכם, לא, חמודים, מה שיש לכם בארון זה לא אלוברה, זה אחלה ג'ל, אתם יכולים להשתמש בו לשיער, אלוברה זה כבר מזמן לא. תיקחו את השפורפרת, תסתכלו מאחורה, ותראו שהרכיבים שם כבר מזמן לא פעילים, האלוברה שאתם פוגשים ביום יום שלכם, היא לא אלוברה. כתוב לכם גם מאחורה, מרכיבים לא פעילים. אלוברה היא שקופה, הירוק של האלוברה לא בריא לנו, אנחנו משתמשים רק בחלק השקוף באמת, והבעיה שלנו שכשמהרגע שאנחנו חותכים את האלוברה, תוך 4 שעות, כל הפלא וכל הטוב וכל הערכים הטובים שבה הולכים. בדיוק כמו שבמיץ תפוזים תוך 18 דקות הוא ריק ואין לו ערכים, או תפוח שתחתכו ויירקב מאוד מהר, אז אלוברה תוך 4 שעות אין בה כלום. אז אחלה צמח, אבל אם אין לי איך להשתמש בו, אז אין לי איך להשתמש בו חוץ מלקטוף ולמרוח על עצמי, שרוב בני אדם לא יעשו את זה. אז זה סתם שתסתכלו פה, הגיסטן אלוברה הכי פשוט, תסתכלו מה כתוב, מרכיבים לא פעילים, הם חייבים לכתוב את זה. האלוברות שאתם מכירות הם לא אלוברה, ולכן הם לא יכולים לעשות את התוצאה של מה שאני מדברת עליה. אין להם את האופציה הזאת. אוקיי, בעצם המוצרים שלנו מבוססים, כמו שאמרתי, על אלוברה. היתרון הענק שלהם זה שיש לנו פטנט רשום שמעכב את התחמצנות של האלוברה במקום 4 שעות ל4 שנים. בעצם הצליחו לקחת את העלה הזה ולהביא אותו אלינו הביתה ושיישאר פעיל לחלוטין, ועם כל התכונות שלו. זה העניין, זה הפלא הגדול, בסדר? אז מה המוצרים שלנו יכולים לעזור, ולמה אני מעריצה שלהם ברמות על, חוץ מזה כי הם הצילו לי את החיים ואת הבריאות, אין לי מה לומר, אז אני מעריצה שלהם לחלוטין, אבל איך הם יכולים לעזור גם לכם? אז אתם זוכרים שדיברנו על זה, שבעיות העור שלנו נובעות ממערכת העיכול שלנו? אז תקשיבו טוב. מה קורה במערכת העיכול שלנו? מערכת העיכול שלנו בעצם זה איזשהו צינור מאוד מאוד ארוך, נכון? עד שזה מגיע לקיבה. היא עשויה בפנים, יש לה המון המון סיסיים בפנים, שזה משהו בין אצבע לשערות, איזשהו משהו באמצע, ובעצם התפקיד שלהם, מכל האוכל שאנחנו לוקחים, לקחת את הדברים הטובים שבאוכל, את כל הוויטמינים, כל המינרלים, ולספוג אותם לתוך הדם שלנו, ולפזר אותם לאן שצריך בגוף. אממה, אנחנו אוכלים המון זבל. הסיסיים האלה נסתמים, ואז גם אם אכלתי עכשיו מלא ירקות, זה לא הצליח להיספג, כי הכל סתום מהבורקס שאכלתי אתמול או מהקרואסון שאכלתי שלשום. ולכן זה לא נספג. ואנחנו חייבים ויטמינים, אנחנו חייבים מינרלים. העור שלנו הוא האחרון בשרשרת המזון. זה אומר שאם לגוף עכשיו יש 50% ממכסת הוויטמינים שהוא זקוק לה, הוא לא ייתן לעור. הוא ישתמש קודם כל לאיברים חיוניים יותר, נכון? ולכן העור מקבל אחרון. מתי העור שלנו יקבל ויטמינים ומינרלים? כשמכסת הוויטמינים והמינרלים תהיה מלאה לחלוטין, זה השלב שהעור שלנו גם מקבל. אז חובה שמערכת החיסון שלנו והמינרלים והוויטמינים שהגוף שלנו זקוק יהיו מלאים ומאוזנים. עכשיו נחזור למערכת העיכול ולמה זה קשור לוויטמינים. אוקיי? מה קורה עם אלוברה? כשאנחנו שותים אלוברה, מה היא עושה? כשהיא נכנסת לנו במערכת העיכול, היא גורפת איתה החוצה, יש לה מלא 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 סיבים, היא גורפת איתה החוצה את כל הזבל. היא מנקה את כל המעי, את כל הסיסים האלה, היא פשוט מנקה אותם. דמיינו חומר עם המון המון סיבים שפשוט זורם וזורם וזורם, ומנקה ככה את כל מערכת העיכול שלנו. ואז עכשיו, כשתאכלו אוכל בריא, הגוף שלכם, הסיסיים האלה, יוכלו לספוג את כל הוויטמינים, ומטבע הדברים, הוויטמינים בגוף שלכם יעלו, וגם העור שלכם ייראה פלאים. אני יכולה להסתכל על בן אדם ולהגיד מי שותה אלוברה ומי לא, לפי העור פנים שלו. רואים עור בריא. אתם יכולים להסתכל עליי היום, אני בלי מייקאפ, בסדר? ו... ויש לי פיגמנטציה, ילדתי אחרי הכל וכאלה, ועדיין העור בריא. עזבו אותי יפה או לא יפה, בריא, אתם רואים חיוניים, חיוניות, הוא לא יהיה עפרפר, הוא לא יהיה מת, הוא ייראה טוב, הוא ייראה כמו עור של תינוק שאמור להיראות בריא וחיוני. עכשיו, אז זה לעניין הוויטמינים, אבל לא רק זה, אמרתי לכם, אתם זוכרים שאמרתי שבקיבה יש לנו 2 קילו של זבל? אז ה2 קילו של זבל הזה, שזה כמו קומפוסט, בסדר? תוסס, מלא ריקבון, ריקבון, תוסס, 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 מפזר רעלים בכל הגוף שלנו, והעור שלנו נפגע מזה, לא רק העור, גם המיגרנות נגרמות בגלל זה, ומעי רגיז, ועוד המון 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 מחלות, וחולשה ועייפות ומה לא. אבל אנחנו מדברים היום על עור. ואחד התפקידים שהאלוברה עושה, אמרנו, היא מנקה את מערכת העיכול, והיא מנקה גם את הקיבה. כשהקיבה מפונה מזבל ולא תוססת,
אוטומטי העור שלנו נראה הרבה יותר טוב. כשאמרתי לכם שלבן שלי לא נתתי טיפול חיצוני, לא מרחתי לו כלום, אלא רק טיפול פנימי, זה מה שנתתי לו. נתתי לו כל יום לשתות משקה אלוברה במשך חודש שלם, וזה היה מדהים לראות איך העור שלו הפך להיות בריא בלי לגעת בעור, אלא טיפלנו בשורש הבעיה, וזה כבר עשה את הכל. טוב, אוקיי, עכשיו יש גם משחות חיצוניות. למה אנחנו שמים משהו חיצוני? אחרי שאפשר לטפל בגוף רק מבפנים, והעור לאט לאט יהיה מהמם. אבל עד שמערכת העיכול שלנו תתנקה, ועד שהיא תהיה מאוזנת יותר, ותתחיל להשפיע על העור שלנו, זה ייקח חודשיים לפחות, אוקיי? אבל בינתיים כואב לי, בינתיים העור שלי שורף, מגרד לי, אני רוצה גם להרגיע כאן ועכשיו. ולכן אני גם בהחלט ממליצה על דברים חיצוניים, שירגיעו, כי אם יש דלקתיות על העור, או חתכים, או יובש, או גירוד, או מראה לא יפה, אנחנו רוצים לטפל בזה. אז אלו פרופוליס זה משחה שהייתי צמודה אליה במשך שנה, בלי הפסקה, כל כמה שעות מורחת, ככה צמוד. למה? כי יש בה אלוברה ויש בה פרופוליס. אמרנו שהאלוברה עוזרת מאוד מאוד לעור שלנו, עוזרת לו להשתקם ולהבריא, ופרופוליס זה בעצם אנטיביוטיקה של הטבע. זה אנטיביוטיקה שדבורות מייצרות בכוורת שלהם, ואנחנו משתמשים בו בתוך המשחה הזאת. זו משחה שיש בה גם אלוברה וגם פרופוליס. אוקיי? אז תחשבו שכשאתם מורחים את זה על פצע, פשיטה שהעור שלכם יראה הרבה יותר טוב. ברור שהדלקתיות והפצעים והכל יירגעו ויראו הרבה יותר טוב. זה מרגיע את העור בצורה מדהימה, ולא רק זה, זה ממש מרפא אותו. אמ, ואני אגיד עוד דבר חשוב על פרופוליס, דווקא עליו. אם ידעתי שאני חייבת לגעת, נגיד אחרי לשטוף כלים, קורה. הייתי רגע לפני שאני שוטפת כלים מורחת פרופוליס. למה? כי הפרופוליס מייצר על העור שכבת הגנה. עור שהוא חולה, אין לו את ההגנה. אין לו את ההגנה שיש לרוב האנשים. רוב האנשים, גם אם ייגעו עכשיו בחומר ככה מסיר שומנים כזה, יהיה להם קצת יבש, לא מעבר לזה. אם אני אגע בזה, העור שלי תוך שנייה ייראה כאילו שפכו עליו חומצה. למה? כי אין לי שכבת הגנה. לאנשים עם בעיות עור אין שכבת הגנה. והפרופוליס בעצם, שמי שמורח אותו ממש רואה את זה, הוא מייצר שכבת הגנה דקה כזאתי, על האור, כמו שאבד דקיקה כזאתי, ופשוט שומרת על האור. אז אם ידעתי שאני הולכת עכשיו לגעת בדברים, לנקות, לזה, הייתי קודם כל שמה פרופוליס מגנה על האור ממה שלא יבוא. אז זה מוצר חובה לפסוריאזיס, לאקזמות, לאסתמה של העור, ל... נו, סבוריאה, ממש כל מחלות העור. אני לא מכירה מחלת עור שהפרופוליס הוא לא המוצר הכי מדהים שיכול להיות לו. בנוסף לזה, טוב, יש פה עוד כמה תמונות, אבל אני לא מתעכבת עליהן. אה, אני מדלגת פה, יש פה עוד המון מוצרים שהם מדהימים, אבל לא עליהם אני רוצה לדבר. אה, עוד מעט אני אגיד לכם איזה עוד משחה אני מאוד ממליצה מעבר לפרופוליס. יש לנו פה סבון נוזלי. הסבון נוזלי יש לנו כמה סוגים. יש פה את הקלאסי שבזה מה שאתם רואים, הוא הזול ביותר, הגדול ביותר. אה, היתרון הגדול שלו, שהוא לא מייבש את העור, והוא לא מוריד לעור שלנו את שכבת ההגנה. אנחנו זקוקים לשכבת ההגנה. סבונים רגילים, אמרנו, מחלישים את העור, גורמים לו לרגישות ולאלרגיה אליהם. הסבון הזה, לא רק שהוא לא מחליש את העור, הוא נותן לנו ממש ויטמינים שטובים לעור שלנו ומחזק אותו. אז לכן אני ממש ממליצה. במקרים קשים יש לנו אפילו סבון שהוא עוד יותר טיפולי. פעם הראיתי אותו לאיזושהי רופאה שאני ככה מתייעצת איתה, היא אמרה לי, תקשיבי לי טוב. אנשים עם מחלות עור, תגידי להם שכשהם מסתבנים, שלא ישטפו את הסבון מהר, שיחכו איתו קצת. היא אמרה, יש לו כאלה ויטמינים שחשובים ומינרלים שחשובים לעור שלנו, שישעו את זה קצת עליהם, שיספג. הייתה כזאת חמודה, אמרתי, וואלה, טוב לדעת. אז תדעו, יש לנו סבון שהוא עוד יותר טיפולי אפילו, אבל בכוונה החלטתי ללכת על זה, כי זה הקלאסי, הוא הפשוט והזול והנוח. אז סבון זה ממש חובה. טוב, זה יותר לשפתיים, זה שפתון מדהים, לעזרה ראשונה, גם לעור, דרך אגב, עם אסתמה של העור אני אוהבת לשים, כי יש בו איזשהו, ככה משהו שמאוד נוח, הוא תמיד איתך בתיק וכזה. אני ממשיכה, אז בעצם אני רוצה רגע להסביר פה, מה מתאים לאיזה מצב, בסדר? יש פה אנשים שכנראה סובלים ממגוון בעיות עור, ואני אגיד, מי שסובל מבעיות עור פשוטות, אוקיי? או ילדים קטנים. ילדים קטנים, תינוקות, זה בעיניי פשוט, זה בעיה. לרוב, רובה כמעט הכל חיצוני ולא פנימי, כי הגוף שלהם נקי, הם רק נולדו, אין סיבה שזה, יותר קשה להם פשוט להתמודד עם כל הכימיקלים שבאוויר. אז באמת, ההמלצה ללכת על הערכה הקטנה,
הפשוטה מצד ימין, שזה בעצם סבון, שאמרנו קודם כל סור מרע לעצור רגע את הזוועה, אחר כך למרוח פרופוליס כמה פעמים ביום, לפחות 3 פעמים ביום, אפילו יותר, מי שיש לו בעיות עור קשות, תדירות גבוהה בלי סוף, ממש מבחינתי כל שעה תשימו. או את הפרופוליס או את הבודי לושן, שהוא בעצם, יש לי אותו בדיוק פה, אני מאוד אוהבת אותו, הוא ממש קליל וכיפי כזה, ומרגיע את העור בצורה מדהימה, גם הוא מתאים לעור אסתמטי. אז זה באמת הערכה למי ש... עם בקטנה כזה, עור מגורד, יבש, אבל לא משהו דרמטי, לא מחלת עור דרמטית. אוקיי? דרך אגב, מי שהיום בעצם רוכש מוצרים היום, יש לו 5% הנחה. בסדר? אז זה שתדעו. אה, אוקיי. ערכה השנייה היא למי שכבר באמת יש פה מחלת עור מובהקת, רואים דלקתיות, העור במצב לא טוב, או שזה פסוריאזיס וזה קשה, או שזה אקזמות וזה קשה, אנחנו חייבים טיפול פנימי. חייבים, אי אפשר לוותר על זה, ולכן הוספתי לכם פה גם משקה אלוורה, כי כמו שהסברתי, חובה כחלק מהתהליך, ועוד משחה שנקראת MSM, אתם רואים שם בצד, MSM זה בעצם חומר שעשוי מערבה, והוא אנטי דלקתי הכי חזק שקיים, בסדר? הוא ברמה של דלקות מפרקים הוא עוזר, כן? שתבינו כמה הוא אנטי דלקתי חזק. היתרון שלו, שהוא בניגוד לפרופוליס, שהפרופוליס הוא מאוד כזה כבד ושומני וטוב לעור שיבש, ה-MSM אין לו שומניות בכלל, הוא ג'ל, הוא אפילו טיפה למייבש. מה היתרון שלו? שמי שיודע, בעיות עור, הבעיה שלהם שהם לא מאוזנים, הם יכולים להיות יום אחד נורא נורא שומניים ודלקתיים, ויום אחד ממש יבשים מוות. אני זוכרת את עצמי עם ימים שהעור נוזל, אין לי הגדרה, ממש נוזל בין החריצים של הקרעים, נוזל כזה מאוד, בוא, עושה לי צמרמורות להיזכר בזה, דלקתי כזה וכואב, ובאמת הפרופוליס באותם ימים מצד אחד הרגיע לי את העור, אבל לא היה לי נעים כי הוא שומני, וזה גרם לי לגירוד ולא היה לי כיף עם זה. וה-MSM באמת היה מתאים מאוד לאותו יום, כי הוא ייבש את השומניות ואת כל הדלקתיות שהייתה בעור, והיה מעולה. לעומת זאת, יומיים אחר כך העור יכל להיות יבש, מת, לא יכולה, אני מקפלת היד, טרח, הכל נקרע לי, כל המפרקים נקרעים. באותו יום הפרופוליס היה לי מושלם. ולכן אני אומרת, אנשים עם בעיות עור קשות יותר, אני ממש ממליצה לקחת את שתיהם, אפשר אפילו לערבב ביניהם ביחד ולמרוח, או לשחק לסירוגין לפי המצב, לפי היום, מי שיודע על מה אני מדברת, יודע, מי שיש לו בעיות עור, מאוד מבין למה הוא צריך גם וגם. והערכה השלישית היא בעצם עם משקה פרידום. מה זה משקה פרידום? זה משקה אלוברה שהוסיפו עליו בתוכו MSM, אוקיי? מה זה אומר? שהוא אנטי דלקתי מטורף, אוקיי? מי שרוצה שהבעיות העור שלו ייגמרו במהירות שיא, אני לא אשכח את זה שהייתי לפני בר מצווה נראה לי שאחד הילדים, וחטפתי התקף מטורף של בעיות של אקזמה בידיים, ואמרתי אני צריכה תוך שבוע שזה ייגמר. אין מצב, אני לא הולכת ככה לאירוע. ו... ואמרתי, אני לא שותה פעם משקה אלוברה, זה היה כזה ממש לקראת כבר שהעור שלי ממש היה לקראת הסוף הטיפול, והוא כבר היה כמעט יפה, אבל עדיין מדי פעם היה כאלה ימים של נפילות, וזה היה גם פסח, וניקיתי ונגעתי וחיפפתי, ולא שמתי כפפות, וזה החמיר בטירוף, ואמרתי, אני רוצה תוך שבוע לסיים את כל הבעיות עור שלי, ופשוט שתיתי את הפרידום שידעתי שהוא אנטי דלקתי פי 1000 מהאלוברה רגילה, וממש שתיתי כמות ענקית כל יום במשך שבוע, וזה היה מדהים לראות את התוצאה. תוך שבוע העור שלי נתן בוסט משוגע והתקדם ממש יפה. אז מצבים של פסוריאזיס ואקזמות קשות, אני בהחלט ממליצה. כמובן משקה, אמרתי, סבון ואלופרופוליס ו-MSM. בסדר? ואני עוברת לערכה הרביעית למטה מצד שמאל, שזה קלין 9. מה זה קלין 9? זה ניקוי רעלים. אתם זוכרים מה אמרנו? שכשהגוף שלנו מבפנים מלא ברעלים, בעיות העור קשות יותר. אז מי שבעיות עור שלו הן סופר קיצוניות, או שבא לו לקחת את זה עוד יותר ברצינות ולנקות את הגוף שלו יסודי, שיעשה ניקוי רעלים. וזה ערכה של ניקוי רעלים ל9 ימים, מקבלים גם ליווי צמוד בקבוצה שמלווה אתכם צמוד. 9 ימים שאתם מאפסים את הגוף שלכם, הייתה לי לקוחה עם אקזמות, אני לא אשכח את זה. שמאוד מאוד דומות למה שהיה לי, והיא אמרה לי, צופיה, אין לי זמן, אני צריכה מהר ואני רוצה יסודי. אז אמרתי לה, תקשיבי, בואי תלכי על ניקוי רעלים. אמרתי, אבל קחי בחשבון שבהתחלה, בגלל שהגוף פולט את כל הרעלים, ביומיים הראשונים יכול להיות החמרה, העור שלך פתאום כאילו צ'לק, הכל יצא. היא אמרה לי, טוב שאת אומרת לי, כי אם לא הייתי נבהלת, ובאמת ביומיים הראשונים היא שלחה לי תמונות, ואני נחרדתי, כי ממש ראו מוגלה יוצאת מהיד, ומיום ליום, כל יום היא שלחה לי תמונה, זה היה ממש יפה לראות את זה. בסוף ה9 ימים העור שלה היה סגור, ממש. כל החתכים, כל הפצעים, ממש היה כבר גלד יפה, סגור.
בלי אדמומיות, בלי דלקתיות. זה בוסט קיצוני, לסדר את הגוף בצורה משמעותית, לנקות את הגוף מרעלים, לטפל במערכת העיכול, מי שיש פה גם בעיות עם מערכת העיכול אז בכלל, וזה באמת ההמלצה הכי אידיאלית פה בעיניי. שוב, זה לא מתאים לילדים, זה מתאים רק למבוגרים, רק מעל גיל 17 כזה, אה, וזה דורש התמסרות רצינית, אבל התוצאה שווה, כי הסיכוי של בעיות העור לחזור אחרי זה הן ממש ממש נמוכות, במיוחד אם תמשיכו עם הסבון ועם הקרמים. רק שנייה. אז יש לנו פה ככה עוד כמה תמונות לקראת סיום. אתם יכולים לראות פה אקזמות, שוב יש פה את אותה תמונה בטעות. מישהי כתבה לי, צופיה אהובה, תודה רבה על הקרם, פשוט פלא פלאים, ראיתי שינוי מטורף, ברוך השם, התחיל לעבור לו הפצעים, אין לי מילים. אז שמחה שזכיתי להיות שליחה באמת. בלי קשר, אני שוב חייבת להגיד שמשחת הידיים היא כמו קסם, אני סובלת מיובש בידיים שנים, יש לי אלרגיה לחומרי ניקוי, הנה בבקשה, בדיוק מה שאמרתי, גם כפפות זה לא עוזר, הידיים מתייבשות ונסדקות, לא משנה כמה משחות ניסיתי, וניסיתי מלא, שום דבר לא עזר עד שהגעתי אלייך והתוודעתי לתכשירים של פוrever, המשחה הזאת קסומה, הידיים חזרו להיות רכות, ולא כמו נייר זכוכית, התאהבתי בה, תודה רבה, זה על הפרופוליס באמת. זה באמת מדהים, אף פעם העור שלי לא היה ככה, באמת שכמה שנים טובות חיפשנו פתרון לזה ולא מצאנו, זה ממש הציל אותי אחרי שנים של סבוריה. אוקיי, חברים, זה הזמן לשאלות, אני לגמרי פה. דרך אגב, הנה בתמונה פה גם שמנו באמת את השמפו, כדי שמי שהבעיות עור שלו הם בקרקפת, ברור לכם שהוא מחליף שמפו, כן? למרות שאני גם אגיד שמי שילדים אסתמה של העור, או אנשים עם אסתמה של העור, אני הייתי מעיפה לחלוטין שמפוים, תזכרו ששמפו זה כמו פרי לכלים, כן? תמיד תזכרו את זה, אז כל פעם שאתם חופפים, ואז זה זורם עליכם, באותו רגע זה נגע, אז אל תגידו שנייה זה חלף לי על הגוף, כי זה לא שנייה חלף על הגוף, כי גם חומצה לא הייתם רוצים שהיא תחלוף על הגוף שלכם שנייה, נכון? אז זה ממש לא שנייה, וזה ממש לא בקטנה, תתייחסו לעור שלכם בכבוד, תבינו שהוא ממש, תדמיינו אותו, כמו הגוף מבפנים, כל דבר תסתכלו, תגידו, רגע, את המשחה הזאת הייתי שותה? לא הייתי שותה? אז אל תיתנו לעור שלכם לגעת בו. אם הרכיבים האלה הם לא רכיבים למאכל, אל תיתנו לעור שלכם לגעת בו. יאללה, שאלות, אנשים. לא שמעתם אותי, דיברתי עם עצמי, איזה כיף לי. אה, התחלתי להגיד שלסרחי עור אין לנו מה לעשות, למי ששאלה, רגע, חברים, אתם רצים לי פה בשאלות, תצילו. רגע, אני ממש אנסה לענות לכולם. רק שנייה, שאלות. רק רגע, חברים, זה התנתק. תכף תופיע תחזור שוב פעם. דקה אחת, לא לברוח.
רק רגע חברים, שנייה. אה, הנה כבר, צופיה כבר עלתה, רק אני צריך למצוא אותה בשביל לבטל את המיקרופון. איפה היא? תפתחי מצלמה, צופיה, יותר קל. הנה, מהמם. רגע, זהו, מבטלי השתקה, הכל סוף, הכל טוב. סליחה חברים, אני מתנצלת. לא ברור למה החליטו לשגע אותנו היום. אה, אבל אנחנו תעשה אותי מנהל כדי שאני אוכל לראות את השאלות. עד כה תורה, זאת אומרת. שנייה. שאני אקריא לך אותם? טוב, אתם מוזמנים לשאול שוב את השאלות בשמחה, אין לי שאלות כרגע. התיבת שאלות שלי ריקה. אז דווקא טוב לנו, כי היה כזה כמות עומס של שאלות שלא הספקתי לענות, אז, אז דווקא טוב, תתחילו לשאול מההתחלה, בנחת, אני אשתדל לענות זריז לכולם, אל תדאגו, לא תישארו פה עם שאלות, אני נשארת פה לגמרי איתכם. פיצוי על כל הבלגן. את רואה את השאלות עכשיו, צופיה? לא, אני לא רואה שאלות עדיין. אז זה רץ פה הכל, אז לא יודע למה את לא רואה. אתה רואה את השאלות? אני רואה הכל, כן. כל מה שאמרת לאור והדברים עוזרים לו, יעזור גם לאקנה? כן, לאקנה אנחנו ממש ממליצים. שומעים אותי? כן, כן, שומעים, שומעים. אמנם אקנה הוא לא בעיית עור, אתם שומעים אותו? יופי. אז אקנה, אני אגיד זריז כי זה ממש בפני עצמו. לאקנה מומלץ מאוד. יש לנו אצל נערים ונערות, ממש ממש מומלץ למרוח MSM, זה יעשה שיפור זריז. שאר הדברים תתייעצו ואתם תקבלו על זה מידע באמת ממי שככה הפנה אתכם. על איזה סבון טיפולי יותר דיברתי לפני כן, סבון שנקרא בודי ווש. חכו שנייה, אני מביאה לכם לראות. בבקשה. בודי ווש הוא אחד הסבונים שאני הכי ממליצה עליו. כמו שאמרתי, יש לו רכיבים מאוד מאוד טובים, יש לו המון ויטמינים חשובים לגוף שלנו. ממשיכים. אוקיי, רגע, מנסה ככה לראות. יובש בעפעפיים, יש לנו קרם עיניים מעולה. אפשר לשים כל קרם אחר שלנו יהיה מצוין גם לעפעפיים, אבל הקרם עיניים ייעודי לזה. האם אפשר הלו פרופוליס על עור פתוח פצוע? כן, בהחלט כן, אפשר. הלו פרופוליס הוא אנטי דלקתי, זה לגמרי אפשרי. סרחי עור, אין לנו מה לעשות. אין לנו טיפול לזה, עד כמה שידוע לי. בואו נמשיך. עדיין לא מבינה מה הפתרון הפנימי של המשקיע על עוברה, הרי בסוף התזונה היא הפתרון הקבוע. המשקיע על עוברה בעצם, למה אנחנו מדברים על תזונה תמיד? כי מה קורה? כשהיא מוציאה את מערכת העיכול שלנו מאיזון, כשהתזונה לא טובה, ואז העור שלנו בהתאם. מכיוון שהאלוברה מאזנת את מערכת העיכול שלנו, אז מערכת העיכול שלנו מאוזנת. וגם אם אכלתי, אני יכולה להגיד לכם נגיד אני רגישה מאוד לחלבי, אז גם אם אכלתי חלבי והבטן שלי עכשיו לא טוב לה, אני יודעת שאני אשתה אלוברה והיא נרגעת, אז מי ששותה אלוברה קבוע, גם אם הוא לא אכל את האוכל שהכי מדויק או הכי נכון לבעיות עור לכאורה, האלוברה לחלוטין מחפה על זה ועושה את העבודה. אשמח לשאול אם אפשר להשתמש בפרופוליס גם לאור הפנים, לא מאוד מומלץ כי זה מאוד מאוד שומני, אפשר אם היובש הוא קיצוני או לשים על פצעים מוגלתיים, זה מצוין נקודתי. אה, הבן שלך למשל לקח את משקה אלוברה חד פעמית וזהו? לא, ברור שלא זהו. הוא לקח משקה אלוברה במשך חודש ואז העור שלו כבר השתפר פלאים והמשכתי לעוד חודש כדי לוודא שהגוף באמת נקי ובאמת עמיד. אז הוא לא שותה קבוע אלוברה, היום הוא בן 14, הוא עושה הרבה כושר אז הוא כבר שותה אלוברה ועוד הרבה דברים, אבל כבר לא קשור. כן, בחורף אני בעיקר מקפידה עם הילדים, כי זה באמת משפר את מערכת החיסונית פלאים. כאילו, יש לי 6 ילדים, אני לא מגיעה איתם, אין אנטיביוטיקות אצלי, אף אחד לא מקבל אנטיביוטיקה, פרופוליס, יש לנו כדורי פרופוליס, עושים את העבודה מעולה, אבל המשקה אלוברה
גורם למערכת החיסונית להיות מעולה. אמרנו, הוא מלא בערכים, יש לו 200 ערכים, אוקיי? אז תחשבו שכל כל הוויטמינים והמינרלים שלכם מלאים, אין שום סיבה שתהיו חולים, ואין שום סיבה שהעור שלכם יהיה חולה, שיש לו את כל מה שהוא זקוק לו. אמ, עניתי על זה, יובש בעפעפיים לילדים. שלא ייגע בעיניים פשוט, היא שואלת אם זה מסוכן שיגע בעיניים. אפשר למרוח בזהירות שלא יגיע לקו הריסים. איזה טיפול יש לבעיות אחרי האוזניים? מאחורי האוזניים לרוב זה אקזמות או פסוריאזיס. זה רוב הבעיות, ולכן א' כל תעיפו את השמפו, כי כל פעם השמפו נוגע בזה ומחמיר את זה, והפרופוליס יעשה עבודה מצוינת. השמפו שהמלץ זה הלוך חובה, כן. לילדה בת 11 מה ניתן לשים על הפנים, יש לה פצעי יובש. אפשר לשים לה, אם הפנים שלה מאוד יבשות, אפשר לשים פרופוליס קצת גם על הפנים. אפשר גם כל קרם פנים אחר שלנו. איזה מאכלים תמליצי להרבות בשביל מעיים בריאות? משקה אלוברה. נקודה. נקודה, נקודה. זה המאכל הכי מוצלח שיש, זה הצמח הכי מוצלח שיש למעיים שלנו, כמובן מעיים בריאות. אוקיי, השתלטתי על כל השאלות, אני מרוצה. אה, חשבתי שיש פה עוד הרבה. אז חברים, תחשבו איזה מהערכות אתם צריכים, תפנו למי שבאמת הביא אתכם לזום הזה, ותקפידו, אוקיי? לא לחפף, להקפיד. בעיית עור זה לא משהו שנולד בן יום, זה לא מכה, בסדר? זה בעיה שורשית עמוקה, ולכן צריך להקפיד. אם הבעיות עור, איך מישהו פעם אמר לי, כמה זמן זה ייקח לי שיגמר? אז אמרתי לו, כמה זמן אתה חולה בזה? אז הוא אמר לי, אני בן 40, מאז שאני זוכרת את עצמי, יש לי, אמרתי לו, יופי. אז אם אתה בן 40, יש לך איזושהי מחשבה אפילו פשוטה, קלה, לרגע, שהבעיות עור שלך יכולות להיעלם תוך חודש? או תוך שבוע, שבועיים? לא. נכון? 40 שנה זה יושב בגוף שלך. ברור שייקח לזה זמן. כמה זמן שזה יושב בגוף שלך, תהיה יותר עם סבלנות כלפי זה. ילד קטן, באמת תינוק. אני יכולה תוך חודש לראות תוצאה מטורפת. תינוק גם תוך שבוע אפשר לראות. ילד יותר גדול. שוב, ייקח יותר זמן. באדם מבוגר, כן, גם אם זה ייקח לך חצי שנה. לי לקח חצי שנה להגיע למצב שהעור שלי בריא לחלוטין מעור חולה של 30 שנה. האם זה הרבה זמן? לא. לא, זה לא הרבה זמן, כי בינתיים לא סבלתי בכל החצי שנה הזאת עד שסיימתי לחלוטין. לא סבלתי, העור שלי היה נראה הרבה יותר טוב, כל יום זה השתפר יותר ויותר ויותר. המשכתי חצי שנה כי רציתי שהעור שלי יהיה בריא לגמרי, שלא יישאר שום שארית. אבל האם זה הרבה זמן? לא, זה לא הרבה זמן. לסבול 30 שנה זה הרבה הרבה יותר זמן, בסדר? אז תהיו באורך רוח, תהיו בסבלנות, זה תהליך. במיוחד התהליך הפנימי הוא תהליך. הרבה פעמים אתם תראו בחוץ, העור כבר ייראה יפה, אל תפסיקו עם התהליך הפנימי. מי שהולך לקחת פה טיפול פנימי, קחו טיפול לחודשיים לפחות, חודשיים, שלוש, תראו לפי הקצב מה המצב. אם המצב ישתפר פלאים, מצוין. אם המצב עדיין לאט לאט, זה בסדר, זה לוקח זמן. אלוברה, אלוברות תעזור גם לאקנה, אמרתי לאקנה, אני ממש ממליצה את ה-MSM. לקוחה שלי לקחה משקה ופרופוליס, לקחה, ביום הראשון התחילה להתגרד. סבבה, אז מה אם היא התגרדה? היא כל הזמן, ברור שהיא מתגרדת, זה לא מפתיע, ויכול להיות שהפרופוליס שומני, בשביל זה היתרון שאתם קונים מאיתנו מוצרים, יש לכם אפשרות להחזיר אותם עד שזה יהיה לכם מדויק. עוד יותר בעיות עור, אתם יודעים שאקזמות או אסתמה של עור יש 300 זנים לכל אחד מהם? אז זה מאוד מאוד הגיוני שמשחה אחת תהיה מעולה למישהו, למישהו אחר קצת פחות, ולכן אני אומרת להם, חברים, אני איתכם, אנחנו פה בניסוי וטעייה, עד שנמצא איזה משחה הכי מדויקת לכם. אז אחד, הפרופוליס יהיה לו מושלם, אחד הבודי לושן יהיה לו מושלם, הבודי לושן זה, בסדר? אחד ה-MSM יהיה לו מושלם ומצוין, אנחנו ננסה, ויכול להיות שבחודש הראשון הפרופוליס מעולה, וחודש שני תגיד לי די, ונעבור למשחה אחרת. הכל בסדר, אנחנו בתהליך עד שהעור יתרפא לחלוטין. אפשר את הטלפון שלי ליצירת קשר? לא. אין מה לעשות, אם אני אתן את הטלפון שלי פה לכל הלקוחות, אני באמת אהיה בבעיה, אבל תדעו לכם שמי שהפנה אתכם, יש לו את כל המידע, מה שהוא לא ידע, הוא יקבל את המידע, בסוף יגיע עם השאלה אליי, בסדר? מה הכי טוב לעור רגיש ושומני? פילינג שלנו, סקרב, סבון שלנו, מצוין, זה הכי טוב. אה, לזה. המשקה האלוברה עוזר גם לאקנה, אקנה שהוא לא בגיל תקין, גיל ההתבגרות זה גיל תקין, זה בעיה נורמלית.
נורמלית לחלוטין, ולכן אנחנו בעיקר מטפלים חיצוני, אלא אם כן זה בקיצוניות, אבל אקנה מעל גיל 18 הוא לא תקין, זה אומר שהגוף בפנים לא מאוזן, ואני אתייחס לזה כמו בעיית עור, ולכן הוא בהחלט מומלץ ניקוי רעלים, או מומלץ משקה אלו vera וכן הלאה. מה הפתרון לפטריית שמש? רק פרופוליס. זה הדבר הכי קל בעולם, פטריית שמש. מריחה קבועה של 3 פעמים ביום על פטריית שמש, תעלים אותה ממש מניסיון. פצעי זיעה אצל ילדים רק בקיץ, מה תמליצי? לשטוף פנים, אפשר עם סבון אלו vera, זה מאוד יעזור. ואיזה משקה אלו vera הכי קל לשתייה לילדים? האפרסק. יש לנו 3 טעמים לאלו vera, טעם רגיל, שזה כזה אשכוליות מעפן כזה, לא מגעיל או טעים. יש לנו טעם אפרסקים שהוא ממש טעים וילדים עפים עליו, ויש טעם חמוציות שהוא מצוין, גם יש כאלה שילדים שאוהבים את זה, אבל זה בעיקר אנחנו נותנים את זה לבעיות בדרכי השתן וכאלה. לגבי, אולי ממליצה, אני ככה תוך כדי חושבת, יש לנו ספרי שנקרא אלופירסט, הייתי שמה על צמר גפן ומנקה. איזה ערכה הכי מומלצת לאקזמה? תלוי מה החומרה של האקזמה, אבל ברור שזה או הערכה עם המשקה אלו vera הרגיל, או הערכה עם הפרידום, או קלין 9. בסדר? תלוי בחומרה, אם זה מצב קל או קשה. איך נותנים כדורי פרופוליס לילדים? זה לא קשור לזום שלנו בכלל, אבל אפשר לרסק אותם ולחתוך ולרסק ולערבב עם שוקולד, אבל השאלה לא קשורה. שאלה לא קשורה, סליחה, הבת של... אה? לא הבנתי. טוב. בחורף תמיד הידיים יבשות. וואו, לא אמרתי את זה, אימא'לה. שהחורף הוא הזמן שהכי הכי מחמיר את בעיות העור, למרות שהעור בחוץ דווקא, הקור בחוץ אפילו אמור לשפר. אני כילדה הייתי מריחה את הגשם, הייתי מחייכת לעצמי מאושרת, כי הייתי יודעת שזהו, עכשיו יש לי חצי שנה בלי להתגרד. אבל באו לעולם המזגנים, והם גרמו לזה שהחורף הפך להיות הסיוט הכי גדול של אנשים עם בעיות עור. למה? כי החימום של המזגנים מחמם, מייבש לנו את העור, וזה נורא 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 ואיום. אני בניתי בית, והדבר הראשון שאמרתי, אני בבית שלי עושה חימום תת רצפתי, לא משנה, אני אוותר על כל דבר אחר בבנייה, ואת זה אני שמה, אני לא מחמם את הבית עם מזגנים. אז אם אתם עם בעיות עור, אל תחממו עם מזגנים, תמצאו כל דרך, שימו רדיאטור, תתלבשו חם יותר, המזגן מכלה עליכם את האור, תדעו. והידיים יבשות בחורף בדיוק מהסיבה שאמרתי כרגע, מעבר בין החום לקור, אנחנו יוצאים רגע החוצה, נכנסים לאוטו, יש לנו חימום במהירות טיל, כן, תוך שנייה החום שלנו גבוה, ויוצאים החוצה שוב קור, שוב חום, אנחנו מעבירים את האור בקיצוניות, וזה גומר אותו. אז הפרופוליס מושלם לזה, שוב, או הבודי לושן. קשקשים גדולים ולא נעימים בראש אצל ילד בן 5, להחליף לשמפו שלנו, ולמרוח על הראש, על הקרקפת, בודי לושן, או להשפריץ אלופירסט, יעשה את העבודה מעולה. מה מותר לנשים בהיריון? חוץ מהניקוי רעלים, הכל פה מצוין לנשים בהיריון, יעזור להם עם בחילות, המשקה יעזור להם עם צרבות, יחזק אותם וכן הלאה. מישהי כתבה, יש לי שאלה. תכתבי את השאלה. פרידום. הפרידום, יש עוד ערכים שטובים למפרקים ולשרירים, האם זה בסדר להשתמש לבעיות עור? כן, זה מעולה. מה שיש לו בפנים הוא מצוין, כמו שאמרתי, לבעיות עור ולמפרקים במקביל. לילד בן 15 איזה משקה צריך? מה שבא לו, או משקה אלו vera רגיל, או אפרסקי, מה שטעים, יש לו אסתמה של העור, מה שטעים לו, הערכים של כולם, כל המשקאות אותו דבר. לילד בן 3 עם אסתמה של עור קשה, הייתי ממליצה להוסיף גם משקה. וכמו שאמרתי, סבון משקה ואלו פרופוליס או בודי לושן, צחקו עם זה לפי מה שלכם. האם הטיפול בחומרים, סבון הוא לכל החיים, נכון? אנחנו לא רוצים להרוס את העור, אז תמיד אנחנו צריכים סבון טבעי. שאר הדברים, ברגע שהעור בריא, אין צורך. בואו נראה. מה לאסתמה בעור? אמרתי, אסתמה של העור. אוי, מסכן, אני רואה את התמונה של ילד פה של הילד, אאוץ'. כן, מסכן. הלו פרופוליס יעזור גם לשתי התמונות, להחליף סבון, הייתי ממליצה גם על משקה, זה נראה מצב קשה. אסתמה של העור, שוב אמרתי, תלוי בחומרה שלה, יש לכם, אתם רואים פה בשקופית בדיוק מה צריכים לקחת. משקה אלו vera מתאים גם לתינוק, חברים, הוא מתאים בכל גיל. אין גיל שאי אפשר להשתמש במשקה אלו vera, תינוקות קטנים אני מסננת להם את הסיביים, אז כן, עם אסתמה של העור, תופעות לוואי, משחות סטרואידים בכל הגוף, אז הייתי בהחלט מקפידה איתה על משקה אפילו. במצב שהגירוד והעור מצב קשה, אפשר גם לקחת 3 פעמים ביום משקה אלו vera, להאיץ את הפינוי של הרעלים בגוף כדי לעצור את הגירוד.
כתמים לבנים על העור לילדים זה פטריית שמש, בעיקר לספרדים והקהים בינינו, פטריית שמש חובבת אותנו יותר, רואים את זה פשוט עלינו יותר כי אנחנו קהים. מה את ממליצה לעור יבש? אם שמים בקביעות הוא נהיה שומני. אז אם זה שומני לך מדי, שימי את הבודי לושן, הוא לא שומני בכלל. האם ההמלצה לשתות את המשקה על קיבה ריקה? כן. שותים משקה אלוברה על קיבה ריקה על הבוקר לפי משקל הגוף. אדם ששוקל 50 קילו ישתה 50 cc. במקרים של בעיות עור קשות אני ממליצה לשתות 3 פעמים ביום, חצי ממשקל הגוף. בעיות צבוריה, אותו כנ"ל. ציפורניים פטריות אין לנו מה לעשות, לא שומעים ברור אין לנו מה לעשות. סתם. אה, מה זה אומר שחם לי אז הידיים נהיות אדומות ואם קר לי הן נהיות סגולות. אתה מדברת בזמנים נורמליים בני אדם, כאילו רק אני לוקחת בקיצוניות, אני הייתי ממליצה לשתות משקה אלוברה, זה מרגיש שהגוף שלך לא מאוזן, ככה זה נשמע. לחמותי פתאום הופיעה פריחה על הרגליים, עשתה מלא בדיקות, אמרו לה יבש קיצוני של האור, ממש מגרד לא נעים, הייתי נותנת לה, שוב, או על הפרופילוס או בודי לושן, ולהחליף סבון, להחליף סבון, להחליף סבון, ומשקה. כתמי פיגמנטציה על הידיים, יש לנו משחה לפיגמנטציה. על איזה שמפו אם את ממליצה? יש לנו רק שמפו אחד. שמפו, חבר'ה, כל המוצרים שאני ממליצה הם רק מוצרים שלנו. אוקיי? אני לא מתעסקת, אני ממליצה אך ורק על המוצרים של פוראבר, רק איתם אני עובדת. בסדר? אז שיש לנו רק שמפו אחד לפוראבר שהוא מושלם. מה הטיפול ביבלות? מולוסקה מיבלות ויראליות מה שנקרא. לשים ג'ל אלוברה הבסיסי שלנו, למרוח 3 פעמים ביום במשך חודש, הם יהפכו להיות פצעים ויפלו. פטריה בנרתיק לא קשור, אבל הלופרופוליס יעשה פלאים, פטריות בציפורניים אין לנו מה לעשות. מה המעלות של המשחת שיניים שלנו? יש בה ג'ל אלוברה ופרופוליס, היא עוזרת לדלקות חניכיים, להפתות בפה, להחזיר את הצבע של השיניים להיות לבן יותר, ומה לא. והיא טעימה והיא זולה מאוד. פסוריאזיס בראש, ההמלצה היא על שמפו כמובן, ואפשר לשים, יש לנו שמן שנקרא שמן הזנה, מאוד מומלץ, עם פסוריאזיס. וזהו חברים, סליחה על כל התקלות, היה מקסים איתכם היום. תתחילו כבר עכשיו להשתמש, תעצרו כבר עכשיו את כל הרעלים שאתם משתמשים ונוגעים בהם, ותעזרו לעצמכם, ויהיה כיף לשמוע שנעלמו לכם כל בעיות האור. לילה טוב.